שלום וברוכים הבאים ללא קנה בשלך, norad4u.co.il ולחנות הרשת 4EHS by EHS.co.il. מדידת זיהום חשמלי מנורות פלורסנט קומפקטי ונורות לד. טוב, היום אנחנו נראה מדידה של זיהום חשמלי. אני כרגע מחובר, זה מה שזיהום חשמלי, כן? אני מחובר עם המד פה לרף שקע, אוקיי? אין שום פילטרים, הוצאתי את כל הפילטרים בבית, זו הרמה שאני מקבל. אוקיי, 67 GS units, זה יחידות ספציפיות לזיהום חשמלי. עכשיו אנחנו נדליק את המנורה הזאת שהיא מנורת קונדנסנט רגילה, שזה מה שהיה הפעם, ונראה כמה משתנה, אם בכלל משתנה לי הזיהום. הייתה קפיצה קטנה, ועכשיו הוא עוד פעם חזר לרמה שהייתה פחות או יותר קודם. עכשיו זאת מנורת קונדנסנט, היא מחממת, אם אני אגע בה עכשיו, סביר אני עכשיו אני כבר אחווה, לא, עוד לא. נחכה עוד כמה שניות, והיא מחממת נורא, אז... חכמים תקנו תקנתם שיש כל מיני מנורות כאלה למשל שלא מתחממות וצורכות פחות חשמל, ועכשיו אנחנו נראה כמה זיהום חשמלי כל אחת והמנורות האלה נותנת. אז אני מחבא את המנורה, איי, זה כבר כואב, אוקיי, אל תעשו את זה בבית. מדברים בן אדם שעובד בחשמל מגיע 14, כן? שים אותה בצד, או נרחיק אותה בכלל, איי, זה עוד חם. עכשיו ניקח את המנורת CFL הזאתי שהיא נוראית גם מבחינת עוד כמה וכמה דברים. דבר הזה נשבר לכם בבית, אז צריכים לנקות ממש ממש טוב ונחבר אותה ונראה איך אנחנו, מה אנחנו רואים. ואנחנו רואים שהרמה עלתה מעל 1500 GS units. עכשיו כמובן שאם אני אשים פילטר זה יוריד את זה. הנה פילטר, נשאר לי פה מקום, אני אנסה יוריד את זה לפחות חלקית. הנה, הוריד לפחות חלקית, פילטר לא יושב 100% אבל הוא כבר עושה את העבודה. אבל הקון, האמונה שלי או הדרך שלי שלפני שמוסיפים תיקון, מוציאים את הקלקול, ולכן אני מציע לא להשתמש במנורות CFL בבית. ונוציא אותם, נראה שהרמה חזרה לרמה נמוכה. עכשיו ניקח עוד מנורות, יש גם מנורות לד, כל מיני כאלה שקונים בסין, זאת מנורת לד שקונים בסין, נכניס אותה פנימה ונראה, היא גם לא מחממת, אבל היא גם תורמת זיהום חשמלי. אנחנו רואים שהגענו ל-900, מידה קודמת שעשינו עם אותם נורא בדיוק, הגענו ל-1600, 1700, אוקיי? אבל עכשיו אנחנו מקבלים עם 900, נוציא אותה. זאת מנורה שהייתה נפוצה עד לא מזמן בסין, אולי לכמה מכם יש אותה בבית. היא לא מחממת, אין בה את הרעלים שיש ב-CFL, אבל היא עושה שדה מגנטי וחשמלי גדול, וגם זיהום חשמלי כפי שראינו. אז גם בה אנחנו מוציאים לא להשתמש. הנורה הבאה היא נורה קטנה של ניסקו. נכנס את הפנימה ונראה מה הזיהום שהיא תורמת. אני מכניס, אופ, שבעי אור. אנחנו רואים כמעט שלא משנה, הזיהום כמעט ולא משתנה. אוקיי? זאת נורת לד קטנה, עם הספק קטן יחסית. עכשיו נשאלת השאלה, מה רוצים? מה עושים אם רוצים הספק יותר גדול? אז יש לי פה נורה של איקאה. כן, איקאה. אחלה נורות, אחלה מוצרים. גם מבחינת שדה מגנטי וזה חשמלי, הם עושים עבודה יפה, רק חצי מטר מרחק ביטחון. ואני מחבר אותה לחשמל. ואני רואה שהיא כמעט ולא תורמת זיהום חשמלי. אוקיי? כמעט ולא, טיפה לה יותר. בוא נוציא. ונסתכל על עוד נורה נוספת. זאת נורה של ניסקו חדשה. 23 וט. אוקיי? נותנת אור מאוד מאוד חזק. ובוא נראה אם היא תורמת. אוי. נפלה ולא נשברה. רואים שהיא תורמת גם ממש מעט מאוד, ממש מעט מאוד זיהום חשמלי. זאת נורה שנזכור. יש גם נורות טובות של תדירן, יכול להיות שאני אמצא תכף אחת מהן ונצלם גם אותה. אוקיי? אז כמובן שאת כל זה אפשר לטפל עם פילטרים של זיהום חשמלי, אבל הדעה שלי שקודם כל מוצאים את הבעיה ומוציאים אותה מהבית, רק אחרי זה שמים עוד פילטרים למוצרים שאי אפשר לבחור ביניהם.
אוקיי? לסיכום, נורות חסכוניות רבות, בייחוד מאיכות נמוכה יותר, פולטות יותר זיהום חשמלי. ניתן למדוד את הזיהום החשמלי בעזרת מד מיוחד להשיג באתר החנות שלנו. ניתן לרכוש גם מסננים לזיהום חשמלי באתר החנות שלנו www.4hs.co.il. אז תודה שצפיתם ולהתראות בפעם הבאה.